ה-F-35 הוא מסיבת חילופי באגים. הפרויקט יקר מדי והביצועים לא מספקים. אז למה לא מבטלים אותו? כי לוקהיד מרטין היא החברה הכי חכמה בעולם. שלום, כאן הקברניט. ה-F-35 הוא מטוס הקרב הכי מתקדם שארצות הברית מוכנה למכור לעולם, ולא מעט מדינות כבר הזמינו. למרות שלמטוס הזה מספר אסטרונומי של ליקויים. דוח של הפנטגון קבע שהוא פשוט אלרגי לעצמו. קבלו רשימה חלקית. התותח מנתק קבלים כשהוא יורה. המקב לא מסתדר עם טמפרטורות גבוהות, בין הוא אמור לעבוד. החלפת מנוע לוקחת פי 20 יותר זמן משנדרש. המטוס לא יציב במהירויות מסוימות. כיסא המפלט שלו הוא סכנת מוות. תוכנת מחשב הירי, אמינה כמו אינטרנט אקספלורר של פעם, מערכת התדלוק האווירי גרועה ועוד, ואת זה אמר גוף הערכת ביצועים בפנטגון. אז למה לא מבטלים או מחליפים את המטוס הזה? הוא היה אמור להחליף את ה-F-16, אבל נחות ממנו כמעט בכל דבר. ואת ה-A-10, אבל אינו מתאים למשימת סיוע קרוב. ואת ה-F-18 בחילות הים, וגם שם הוא מפשל. הפרויקט חרג מהתקציב בצורה שאין לתאר. הוא עלה בינתיים יותר מ-400 מיליארד דולר, כמעט פי 3.5 מצבת תחנת החלל הבינלאומית במסלול. זה פחות או יותר המוצר הכי יקר שנבנה, אבל לא יבטלו אותו. כי לוקהיד מרטין תכננה את הפרויקט בצורה שהופכת אותו לחסין מוות. כשזכתה במכרז JSF לפיתוחו, הלכה להמוני חברות קבלן בכל מדינות ארצות הברית, בהן היו בעיות אבטלה, וחתמה איתן. כך זכתה בעדת הסנטורים שלהן. ואז תהילה בעולם, וחתמה עם חברות בבריטניה, אוסטרליה, איטליה, ומדינות אחרות שיחסי החוץ איתן חשובות לארצות הברית. נכון להיום, 170 אלף מועסקים ישירות בענייני ה-F-35, ואין סיכוי שאף אחד, מהסנטורים ועד לדונלד ג'ון טראמפ, יהיה מוכן להיות זה שיתמודד עם ההבדלה שתמרי אם יקברו את המטוס הזה. לוקהיד מרטין תמצא פתרונות לכל המחלות של המטוס, אין לה ברירה, גם אם זה ייקח שנים, גם אם זה יעלה עוד 100 מיליארד. ובינתיים יכולה לטוס מצחוק כל הדרך אל הבנק. ארצות הברית יודעת שככל שיזמינו יותר מטוסים, כך יימשך הייצור ולא תקה בהבדלה. ולכן הממשלה האמריקאית גורמת למדינות חסות לקנות F-35, למרות שהמטוס לא עונה על הדרישות. מה יקרה הלאה? לוקהיד מרטין תתקן את הבאגים. זו חברה מבריקה שהפיקה כמה מהמטוסים הכי מדהימים בהיסטוריה. אבל כנראה שבמכרז מטוס הקרב הבא יזכה כבר מישהו אחר. ארצות הברית קלטה טוב מאוד מעשו לה, ולפנטגון יש זיכרון מצוין. ומה עם ה-F-35 של צה"ל? גדולים וטובים ממני נדרשו לסוגיה, ובחרו להצטייד במטוס, כנראה מתוך ידיעה שהיצירתיות הישראלית תצליח לאלתר פתרונות ולהוציא ממנו את המקסימום.